סיפור על שייט. שייט בנהר בארצות הברית, ג'ורג'יה, מדינה דרומית, בעיר סוואנה. יצאתי עם שני חברים לשייט בנהר הסוואנה. המטרה הייתה לדוג דגים. שני החברים שלהם היה תואר דוקטור, אני לא, אבל אני הייתי יועץ. שטנו בנהר והגענו לאמצע נהר הסוואנה. הגענו את הסירה, זרקנו עוגן כדי שהסירה לא תזוז, ואז השלחנו את החכות. החכה חיכתה וחיכתה כשמה כן היא. לא הגיעו דגים, לא היה כלום. החלטנו להמשיך בשייט למקום שהוא יותר קרוב לאוקיינוס, אזור שהוא שקט יותר. שם עוד פעם עצרנו את הסירה הקטנה, ממש אמבטיה קטנה ל3 אנשים, זרקנו את העוגן, הגענו את הסירה, ואז זרקנו את החכות. חיכינו וחיכינו. זה היה יום שבת אחר הצהריים. השמיים התקדרו והתחיל לטפטף. פחדנו שניכנס לתוך סופה. החלטנו לחזור. באנו להוציא את העוגן, אבל העוגן לא יצא. משכנו בעוגן, לא יצא. קפצנו בתוך ההגיגית, הסירה הקטנה הזאת, והעוגן נשאר בתוך המים. הסופה הלכה והתקרבה. הטיפות מים נעשו גדולות יותר ויותר. אמרתי לחבר שלי, תשמע, תחתוך את העוגן ונמשיך בחזרה הביתה. נשאיר את העוגן כאן בים. מה אפשר לעשות? אתה לא מצליח להוציא אותו. אז חבר אומר, העוגן הזה עלה לי $300. אני לא מוותר עליו. אני רוצה להוציא אותו ולהמשיך להשתמש בו. $300 זה לא הולך ברגל. המשכנו למשוך את העוגן מכל מיני כיוונים, מהכיוון הקדמי של הסירה הקטנה, מאחוריה, סובבנו את הסירה, שטנו מסביב לכיוון העוגן, שום דבר לא יצא, העוגן לא זז. אמרתי לו, תשמע, עוד מעט תהיה כאן סופה ואנחנו נשאר עם העוגן תקועים, וחבל, $300. הרי טיפול אחד שלך שווה $300. הוא אומר, אוקיי, ניסיון אחרון. הוא שם את הסירה בכיוון מסוים, זו סירת מנוע קטנה, נתן פול גז, משך את החבל של העוגן, והעוגן יצא. למזלנו, זה נגמר בשלום. אבל שבוע לאחר מכן היה מקרה דומה בפלורידה, על יד ג'ורג'יה, ושם מישהו עשה את אותו תרגיל, והסירה, בזמן שנתן גז וניסה להוציא את העוגן, התהפכה, ובחורה, במקרה ישראלית, טבעה במקום. כן, $300. היה עדיף להשאיר את $300 שם לפי דעתי, ולא לקחת סיכון. אז תלמדו שאתם יוצאים לשייט, תבדקו עם מי אתם נוסעים, למה אתם נוסעים, איך אתם נוסעים, ותחשבו איך זה יכול להיגמר. האם זה ייגמר בארוחת דגים, או עם סירה הפוכה. זה הסיפור של זאב.